עכשיו הכל תמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 10. אז אומרים לנו שבסוף כל חודש גדעון חישב את ההפרש שבין שווי ממוטב בחברת הביגוד לשווי בחברות ההייטק. בסוף איזה מהחודשים הבאים גדעון מצא את ההפרש הגדול ביותר. אז נסתכל בסוף חודש ראשון, אז בעצם מעניין אותנו הייטק, שזה העיגול, וביגוד, שזה המשולש. אז בעצם בחודש הראשון, הביגוד שלנו יהיה 100. בסדר? כי השווי המניות לא משתנה וזה 100. וחברת הייטק הייתה 100, אבל כרגע, מה בעצם קורה איתה? כרגע יש לנו ירידה ב3%. 3% זה בעצם יהיה 97. אז בעצם, נכתוב את זה בצורה טובה יותר, יש לנו 100. פחות 97, וזה שווה ל3. בחודש השני, בעצם יש לנו, בחודש השני יש לנו את הביגוד, שזה יהיה פה, ואת ההייטק, שזה יהיה פה. אז כאן ההייטק גדל ב3%, ולכן זה יהיה 103, בעוד שהבגדים, הם בעצם גדלים ב2%, ולכן זה יהיה 102, ולכן ההפרש שלנו כאן יהיה 1. אנחנו כבר יכולים לפסול את התשובה הזאת, כי בתשובה מספר 1 יש לנו הפרש גדול יותר. בסוף החודש השביעי, בעצם הביגוד יהיה מעל 7%, ולכן זה יהיה 107, מינוס ההייטק, שהוא יהיה פלוס 5%, שזה יהיה מינוס 105, זה יהיה 2. גם את זה אפשר לפסול, כי זה נמוך יותר מתשובה מספר 1. בסוף החודש השמיני, יש לנו בעצם 108, מינוס 104. וכאן אנחנו מקבלים 4, שזה יותר גבוה ממה שצאנו בתשובה מספר 1. ואחר אנחנו נסתם על תשובה מספר 4. זה הכל.